טוב, אילי, ילד בן 10 משלומי, הוא חולה סרטן, הוא מאוד אוהב את ספיידרמן. אז היום התגייסה העיירה הקטנה להגשים לו חלום, להיות איש העכביש ליום אחד. גיא ורון היה איתו כשיצא להציל אותם מחוטף אכזר. יוחאי, אל תשאל מה קרה, אנחנו חייבים את העזרה שלך דחוף. מה קרה? הבוקר, כמו כל בוקר אחר, בעיירה שלומי שבצפון התחיל רגוע. אבל אף אחד שם לא הכין את התושבים לדרמה שתפרוץ ותסחף אחרי היישוב שלהם. ספיידרמן, מדבר יוחאי מהמועצה. אתה חייב לבוא לעזור לנו. יש כאן בן אדם מסוכן לציבור, משתולט, אתה חייב להציל תושבי שלומי. יופי, אנחנו מחכים לך למטה. תודה, ספיידרמן. אנחנו חייבים את העזרה שלך, ספיידרמן. אנחנו נכנסים למועצה, תיכנסו בנגדי. חטפו את דוקטור סרגי, אנחנו חושבים שרק אתה תהיה מסוגל לשחרר אותו. תחכה לספיידרמן, שיבוא להציל אותי. הולכים להציל את דוקטור סרגי. כמה ימים לפני פתיחת שנת הלימודים התגלה גידול סרטני בגזע המוח של אילי בן העשר. מאז הוא פוגש הרבה דוקטור סרגי. יחד איתו עבר בחצי השנה האחרונה שני ניתוחים, סדרת הקרנות וכימותרפיה. עם הרבה מאמץ הוא מטפס וגולש עשרות מטרים באומגה. באופק הוא כבר רואה את הדוקטור קשור לעץ והמוטיבציה בשיאה. הוא מתגבר על כל המכשולים, אבל אז עצירה לא מתוכננת. תזכורת שמאחורי כל גיבור על עומדת אימא, גיבורה לא פחות. לדרך חיים שלי. לאט לאט. רגע, אשתי רק במקום. שלוק מהמים ואילי כבר מוביל צוות של לוחמי אש על גג הקבעי. אילי, לא! תודה רבה, ספיידרמן, הצלת אותי. אילי, אילי, אילי! מסביב עומדים מאות מתושבי שלומי, כולם כאן מכירים את כולם. כולם כאן כדי לחזק את הגיבור שלהם. הוא היה בין הילדים שאני מכיר, אני 21 שנה בתחום, שכל מה שדיברנו, הוא קיבל את זה באופטימיות. אנחנו שמחים, מאושרים, תודה רבה על הכל. קצת שככה כל היישוב... מאוד, אבל יש לנו יישוב חם מאוד, אז אני לא מופתעת מהם. יש לנו אנשים פה מאוד טובים. את מבצע ההצלה הזה ארגנה עמותת Make a Wish, שמגשימה משאלות לילדים שחולים במחלות מסכנות חיים. כל המשתתפים עשו את זה בהתנדבות. הייתי ממש, ממש סקפטי בעניין היסוד של, בעיקר של המוסדות, כי זה מסובך בארץ. אבל כולם שיתפו פעולה באופן חמאתי. נפלא, נפלא. אילי הוא באמת הגיבור האמיתי, כי ילד בגיל שלו, שהתנתק לתקופה מאוד ארוכה מהיום-יום, מהבית ספר, עובר טיפולים מאוד קשים, לשמור עדיין על אופטימיות וחיוך, זה נותן השראה דווקא לנו, כאנשים מבוגרים. בסוף היום אילי עם חיוך רחב על השפתיים קיבל תעודת הוקרה, אבל יותר מזה, הוא קיבל גם כמה שעות שבהן הוא היה המרכז ולא המחלה. על הדרך, הוא גם הציל יישוב שלם.